آمين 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 كيف كمان كثر لي يوم بيتم تزاق لا عفيف كيلو من عاري ليلين كأودي جريتو بس ما وصل شنو ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. תורה זה כתוב עדיין מור שמע ישראל, אדוני אחד. תודה רבה חבר'ה, יישר כוח. אדוני אחד. חזקים וברוכים. תודה רבה, חזקים וברוכים, תודה. אנחנו יושבים ומדברים, אז אנחנו רוצים לדבר. אתה רוצה לקפוט אותנו ביד בשקט? מה אתה רוצה? לא טוב זה שהתפללנו, חזיר! לא טוב שהתפללנו! גם לא טוב להתפלל! אתה צועק עלינו. ודאי שאני צועק, אתה משוגע, גם להתפלל לא טוב, אז מי יציל אותך? אם לא השם, מי ירפא אותך? מי? מי? אתה בן אדם ירפא אותך? בן אדם יציל אותך? תתעורר כבר! כאן, כאן אנחנו לומדים, כאן אנחנו לומדים, כאן אנחנו חיים, למה אני צריך ללכת למתפלל? אתה תדבר איפה שאתה רוצה בזבל! פה אנחנו יושבים ולומדים דברי תורה ולא עושים חקלאות ראש פה! נמאס כבר מזה כבר, נמאס! תבין את זה כבר! הוא לא התפלל! פה זה לא בסדר שמתפללים! הוא לא התפלל, אז מותר לו לדבר, כי לא כועס, לא כועס. לא כועס, לא כועס. לילה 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 איפה אשתו רינה, איפה רינה? נצטור לזה רינה, אתם רינה מצליח. תרגיע אותו. ניסי משאל. רוני, איפה רינה? ניסה לך את רינה, אתה רוצה? בוא נחפש לך את רינה. תפרסם בעיתון. בואי רינה. זה מצלם אותנו, הקרזן מצלם אותנו. הוא לא עושה כלום, רק מדליק את בועז, מלך השבט. לא טוב להתפלל פה, אומר, לא טוב להתפלל פה. אז איפה להתפלל? אם אנחנו פה, איפה להתפלל? רק שנייה, תרגע. הוא לא התפלל, בוודאי לא בית כנסת הקבוע לבית כנסת. אז הוא סך בפני עצמו. אבל הציבור לא זה משפט, אבל הציבור מתפלל. לא, צודק, הוא צודק בועז, ואני שואל, הוא פה, רוב הציבור. כולם דיברו פה, מה אתה רוצה? רוב הציבור היה פה בבניין. דברי חכמים בנחת נשמעים.